יורדי. נה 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 נה. הבא, לאן הולכים? נייס. אנחנו... עכשיו טיול ארוך. לאן? עד שישבו לך הרגליים. לא, מה? למה שנלך עד שיחבו לי הרגליים? עד שיחבו. אני לא רוצה לשחות עם קרישים. המצלמה? אני לא הולך לשחות עם קריש, אבא. בלי הצלחה. אני לא אתפוס לאף אחד, אתה סנפיר. מה, לא תרצה? למה שאני אשחה עם הקריש הכי מסוכן בעולם? בקיצור, אני בסרטון אני מנסה להבין איך עושים צילום מסך, וידאו של מחשב בשביל לשחק פורטנייט, ולצלם את זה, אבל אני לא יודע, דורשים על זה כסף, אני לא יודע איך עושים את זה בחינם. אם מישהו יכול לעזור לי, שיגיד לי.